שמי צחי וזו שלומית, ואנחנו האנשים מאחורי היצירה של אפרי, סינרים לילדים מיוחדים. לא האמנו שבימינו אין פתרון לקושי היומיומי הזה. כל השנה, כל יום, כל ארוחה, ילדים, הורים ומטפלים נאבקים לצאת מהארוחה נקיים ולהרגיש טוב, לא להיות חריגים. בחרנו לפתח מוצר שמאפשר חוויית אכילה נורמטיבית ונעימה. סינר שיהיה מותאם ואיכותי. מוצר פשוט ונעים שעושה את העבודה, שומר על הילד נקי ומסודר, וגם נראה כמו טישרט, אופנתי כמו של כולם. ערכנו קבוצות התנסות בבתי ספר, ארגונים ובתים פרטיים. במהלך הפיתוח ניסינו המון דגמים עד שהגענו לאפרי. סינר מותאם לילדים עם צרכים מיוחדים, שנותן מענה מלא לשעת הארוחה, גם לאלה שאוכלים וגם לאלה שמסייעים להם. אפרי עשוי מחומרי גלם איכותיים ביותר. בד שאינו סופג, דוחה את כל סוגי המזון, ניתן לכיבוס ושטיפה בקלות. הוא עמיד, מאפשר תנועתיות ומתאים גם לרגישים חושית. הקולקציה מציעה מגוון רחב של דגמים שמתאימים לכל עונות השנה. הדפסים בצבעים שונים שמעוצבים ממש כמו טישרט אופנתי. כל אחד יכול למצוא סינר שמתאים לו. עכשיו, כשהקולקציה שלנו מוכנה, אנחנו רוצים להגיע לכל ילד בישראל שזקוק לסינר כזה. אז זה עובד ככה. אתם קונים סינר ואנחנו מעבירים אותו לילד שזקוק לו. הצטברו אצלנו המון בקשות של גנים, בתי ספר, עמותות וארגונים לילדים בעלי צרכים מיוחדים שכבר נרשמו וממש מחכים לקבל סינרים שישפרו את איכות החיים של הילדים ושל המטפלים. עכשיו הקולקציה שלנו מוכנה, והסינרים יכולים להגיע לכל הילדים והמשפחות שזקוקים להם. הסינרים של אפרי כבר נמצאים בארגונים, בתי ספר ומשפחות ומקבלים תגובות נפלאות. אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולבחור סינר מותאם, איכותי, שנראה ממש כמו טישרט אופנתי. תצטרפו לאפרי וביחד נפזר חיוכים.